אז יש לנו כחצילים של רבנו, מה שאנחנו קוראים. אתה יודע מה? זה שם של מנה. כן. זה שם של מנה. אתה יודע, אני פותח דוכן כזה באומן, אני משחק אותה. החצילים של רבנו. וואו, בואנה. הם ינודו לך, זה היה בידיך, ועכשיו אינך דרך חזרה. ברוך הבא, שולי. ברוך הבא, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. תדע לך שזה משמח אותי מאוד שסוף סוף אתה בא לבקר פה בעמק. אני גם שמח, אני חייב להגיד לך שברגעים האלה אתה אומר, מה אתה מתלונן על העיסוק שלך? תראה מה הקדוש ברוך הוא מסדר לך. כיסא נדנדה, הנוף הכי יפה בעולם, יהודי מתוק. אנחנו הלא בשלהי אלול. אוקיי. ועוד רגע תשרי, יש באלול, אתה מכיר את העניין של המלך בשדה. אלול זה התקופה הכי קשה בשדה. הכל קצור, הכל יבש. זה לא אביב. זאת אומרת, אם המלך היה יוצא, שיצא באביב. יוצא באביב. היישוב של הקושייה, כן. שזה היא מיידית. המלך יוצא בזמן שהכי צריכים אותו. באביב הנוכחות של המלך, באביב הנוכחות של הקדוש ברוך הוא היא, מה רבו מעשיך השם, חיים. לא צריך פירושים. אומר לך, בוא אני אצא לך, תזכור שגם במקומות שנדמה לך שאני לא נמצא, אני שמה. אמנם אנחנו בשלהי אלול, אבל אנחנו נקדיש את רוב הזמן שלנו ביחד דווקא לתשרי. אתה שר לי משהו לכבוד תשרי. סבבה, דיל. חיים לחיים. חיים לחיים. בחוץ עוד היינו בשדה באלול, עכשיו אנחנו נכנסים אל תשרי. אבל יש בחודש הזה בהחלט את ההודיה. אני מרגיש שזה חודש אחרי שקצרנו את הכל והמחסנים מלאים, זה השולחן הכי עמוס, הכי יפה. אוקיי. אז אני מכין לך ארוחת תשרי, ראש שנה, חגים. אנחנו נכין מין חצילים, זה מהמטבח הטורקי. שאנחנו נמלא אותם בבשר עם כל מיני עניינים. אקדים ואומר, אין דבר שאני אוהב יותר מאשר לראות אדם שיודע את מלאכתו. אני הולך למלא את החציל הזה, אבל באופן קצת מיוחד. אני אעשה את החיתוך הראשון, תגיד לי אם אתה תסכים לעשות את השני. תראה, אני חותך כאן, אבל לא עד הסוף, ממש משאיר אותו מחובר. טוב. מסובב בדיוק, ועושה את החתך הבא, כנ"ל. ואז מסובב אותו שוב, ועושה את החתך הבא, כנ"ל. וחוזר חלילה. אל תבקש ממני שום דבר חוץ מכוונה. אתה עוסק הרבה בכוונות. ואתה יודע, אני קטונתי וקשה לי להתכוון, אני לא יודע, חוץ מבאוכל. כי עכשיו, כשנעשה את הארוחה וכל החריצים האלה פה יהיו מלאים בבשר, וכשנאכל את זה, לא נגיד, הניחו לפנינו איזה מזון, בוא נאכל ונלך לעשות משהו. הייתה כוונה מאחורי זה, הייתה מחשבה. כן. כן. אתה מבין? אותו דבר עם תפילה, אותו דבר עם עבודת השם. ובתפילה, למשל, אחד הדברים שקשים, בכל זאת, תחשוב, אתה מתפלל שחרית, מנחה וערבית, כל חייך, את אותם מילים, איך אתה מוצא בתוך הסיפור הזה, זה תורה שלמה, איך אתה מוצא בתוך הסיפור הזה כוונה. זה קשה מאוד. זה קשה מאוד, ובוודאי לאורך זמן. איך אתה מוצא בתוך הדבר הזה, שאתה עושה אותו, אתה יכול לעשות אותו מה שנקרא בעיניים עצומות. איך שומרים על חיות בתוך הדבר הזה? איך שומרים על חיים בתוך הדבר הזה? תראה, אני חושב גם על נושא ההתחדשות וגם על נושא התפילה האישית. אני חושב שבעניין הזה, גם רבי נחמן, אבל גם הבעל שם טוב לפניו, החזרה שלהם אל השדה. אגב, גם המשכילים, גם מנדלסון, כשהוא היה בתגובת נגד לזה, יצא אל השדה. כי היציאה אל השדה היא יציאה אל הפליאה, היא יציאה אל הנפלא ממך. נכון? אני לא בתוך דלת אמותיי שאני יודע איך הכל עובד, לכאורה. אלא אני יוצא החוצה ופתאום אני רואה עשב צומח ועץ גדל ואני אומר, מה זה? אין חקלאי שהוא לא איש אמונה. כן, אומרים, אמונת זה סדר זרעים. אני חושב שזה שאתם יוצאים אל השדה, שהחסיד יוצא אל השדה ומסתכל, הרבה יותר קל משם, מהשורש לעלות. בהתבודדות יש כל מיני רמות. יבוא מישהו ויגיד, שמע, אני אגיד לך, התבודדות היא ככה, היא בשעת חצות, היא לפחות שעה, היא במקום שלא עוברים שם אנשים בלילה, ועדיף גם במקום שלא עובר שם אנשים ביום, שהעולם, כאילו, למצוא מקום זך וטהור, שבו באמת יש אפשרות יותר, כן. הרי אנחנו מכסים על המציאות של הקדוש. זו פרקטיקה להתעלות רוחנית.
קצצתי את הבצל הזה תוך כדי, והוספתי אותו לערימת הבשר היפה הזאת. ראיתי. ועכשיו קצצתי פה לימון של תשרי. ואני אבקש ממך, אם תצליח, כן. תוך כדי, ממש להפריד לנו את העלים, ואני בינתיים אקצוץ לנו קצת פטרוזיליה. אני הולך למלא עכשיו את הבשר הזה בסירוגין בחציל, וכיוון שאנחנו בתשרי וכיוון שרבי נחמן נמצא איתנו פה לא מעט, ודיברנו לרגע על אומן. אתה נסעת לאומן. אני נסעתי לאומן הרבה שנים ברצף, אז ככה. אתה יודע, יש מה שנקרא אומן טוב. מה זה אומן טוב? אתה מצפה אומן טוב זה שאני אשב בבית הכנסת, או שישב על הציון, ואני אעשה וידוי, ואני אפתח את הלב שלי, והתפילה שלי תהיה תפילה מרוממת וכו' וכו'. זה קורה לפעמים, אבל לא כל אומן. ממש לא, ממש לא. לא כל אומן ולא לכל אחד. הידיעה שלי הייתה שדווקא האומנים הפחות מוצלחים, הם היו יותר, מה שנקרא, משמעותיים. מה גורם לאומן להיות לא מוצלח? אני הייתי באומן, לא היה לי פשוט, אתה מבין? בוודאי זה לא פשוט. אתה מגיע לאומן, אתה נתת את הנשמה שלך, השגת כסף מפה, הלווית מפה, עשית, הנסיעה היא תמיד מאוד מאוד קשה, צפופה, לא נעימה. אתה אומר, אוקיי, אני אגיע לוידוי אצל רבנו, הלב שלי ייפתח, ואתה מרגיש כמו אבן. פעם אחת זכיתי לבוא לאומן 10 ימים לפני ראש השנה. יותר כיף. הייתי מתחת למים במקווה יותר מאשר מעל המים. מה זה עבודות, תפילות, חצות, נץ, עבודות, תיקון הכללי, קורא את הנהגות ראש השנה, לא מדבר ביום הראשון, לא מדבר ביום השני. נהייתי מלאך, וכל הזמן אני אומר לקדוש ברוך הוא, אתה רואה ריבונו של עולם? אתה רואה? כשרק יש לי טיפה יישוב הדעת, תראה איך אני, כולי רק בוער אליך, לא מדבר עם זה, לא שיחות חברים, לא שטויות, לא שותה, לא כלום. הגיע ערב ראש השנה, אני אומר לך עכשיו, באמת, היה לי פחד שהנשמה שלי בברכו תצא. עד כדי כך הייתי בסילודין, כבר לא ידעתי מי אני. אבל הייתי תפרן, וקניתי בקלויז כיסא במעבר. מה זה אומר במעבר? שפה הכיסא שלך, אבל אין סטנדר, אלא פה הכיסא שלך, פה עוברים אנשים, ופה יש סטנדר שלך. כיסא זול ב$50. כן. ובאתי בערב, כולם עוד רק טובלים, אני כבר טבלתי 3 פעמים, והטלית ככה, והתבודדות שם בקלויז. איך שמתחילה התפילה, אני רואה מישהו על הסטנד שלי, איזה מישהו עומד, ומתפלל. אבל זה שלי, כאילו, אני קניתי את זה. אני לא אלאה אותך בפרטים, אני רק יכול להגיד לך שכל היומיים של התפילות, רק התעסקתי בבן אדם הזה, עם כל מיני מעברים, זאת אומרת, פתאום הייתי בא אליו, מחבק אותו, הוא לא הבין, כאילו, במסגרת המאבקים, אז אהבת ישראל פתאום, הייתי מחבק אותו, הוא לא הבין מה קורה לו, הוא עכשיו מתראיין לאיזה משהו אחר, הוא מספר על כל היומיים הגדולים של ראש השנה, הנשמה שלי לא יצאה בברכו, היא רק יצאה מזה שבן אדם תפס לי את כיסא. אז מה זה אומן? אומן זה כאילו בית ספר. הדבר המדהים אבל באומן, נדחפים לשם בין 40-50 אלף אנשים לא נורמליים רובם. כולם בברן, כולם בטירוף. כן, בוודסטוק היה לנו. ואף על פי כן אני זוכר את הפלא שלי מהכוח של הצדיק, שבאיזושהי צורה היה משהו שהרגשת שהוא יותר חזק מכל המהומה הזה. זה היה הרבה יותר צפוי לפורענות, מועמד לפורענות מאשר קרה. תמיד חשבתי, בוא'נה, זה נס. אם לא היה לך את התיווך הזה של הרבי, היית יכול? חזרת ישר לברסלב? הרי לא גדלת בברסלב. לא גדלתי בברסלב, אבל די מהר. בהתחלה דווקא ניסיתי בישיבה ליטאית. קיבלתי שם הרבה דברים. נשאלת השאלה, למה כל כך הרבה בעלי תשובה נמשכים דווקא לעניין הזה של ברסלב? אתה יכול לתת כל מיני תשובות, אבל תשובה אחת היא בוודאי קיימת. אני חושב שפשוט בתורות שלו הוא מדבר על המצב, על האפשרות, מה שנקרא להתקדם מתוך מצב בלתי אפשרי.
מתוך שאול תחתיות. המקור של החסידות, למשל, מה היא באה? היא באה ואמרה, תשמע, לבורים ועמי הארצות. לעת אתר פנוי. גם לכם יש הקדוש ברוך הוא. אתם יכולים ברגע אחד, בשנייה אחת. נכון. ובגלל זה אנחנו נמשכים לשם, כי אנחנו רוצים תקווה. הוא נותן לנו תקווה. אני אגיד משהו ציוני. בדורנו, רבים כל כך נמשכו דווקא לברסלב, היא מפני שהפרקטיקה שם היא פרקטיקה של חלוצים, של חקלאים, של מה שאנחנו, הוריי, סביי, עשו כשהם הגיעו ארצה. הם אמרו, אני אצא אל השדה, אני אחזור להיות היהודי החדש, אני אכיר שוב את הטבע, אכיר שוב את האדמה, אכיר שוב בשפתך המצוות שתלויות בארץ. אוקיי. אני אלמד, אהרון דוד גורדון, כן? אני אלמד את עצמי דרך המפגש עם הטבע וכן הלאה. ורבי נחמן אולי הכי קרוב לזה, מבין הצדיקים. כי הוא באמת הציע לאנשים את הדבר הזה שיכול להתקיים גם ביער גילו, גם ביער של צפת. הוא לא צריך, עם הציון והכל, אבל אתה מבין, הוא אישי כל כך. אז איזה כמויות של רבנו פה הבאנו על החצילים. אז יש לנו כחצילים של רבנו, מה שאנחנו קוראים. אתה יודע מה? זה שם של מנה. כן. כן. זה שם של מנה. אתה יודע, אני פותח דוכן כזה באומן, אני משחק אותה. החצילים של רבנו. וואו, בואנה. אז תראה, אנחנו הולכים להכניס את זה עכשיו לתנור, זה ינוח שם, אני עוד אוסיף על זה איזה מין רוטב כזה, שיהיה בו דבש ודבש רימונים, כי זה תשרי, ואחר כך נשב, נטעם. בסדר, אוקיי. שולי. יאללה, לחיים לחיים. ממש, תודה רבה על השיעור. היה כיף. הם יספרו לך שמליבי נעקרת ומעל שולחני גלית לעד. הם יזכירו לך דברים שהסתרת עד שכל גופך מבושה ירעד. הם יעמדו היטב על כל טעויותיך, טיפשותך, חיבתך אל הרע. הם ינודו לך, זה היה בידיך, ועכשיו אינך דרך חזרה. ואתה תקשיב להם, ואתה תאמין להם. הם יוכיחו לך, לרחמנות יש גבול, אותו חצית בפחז רגליך. שום צעקה, שום הנחה, שום תעלול לא יחזירו את פניי אליך. הם יספרו לך על בת קול שלוחשת, שובו בנים שובבים כולם חוץ ממך. הם יציעו לך מי שנלקט ברשת, עכשיו פרפר בה להנאתך. אל תקשיב להם, אל תאמין להם. דבני אהובי, כי מליבי לא נעקרת. לעולם אתה לי ילד חן בן שעשועים. מדבריהם האמת לא נהדרת, אין יש לך על מה להכות על חטא. דברים שיכולת לבחור אחרת ולא מצאת את העוז להתחרט. אף על פי כן אהובי הרחק מליבך כל מחשבת פחד בעתה. מתחת כל למד עוקרת מסתתרת האמת לאמיתה.
אל תקשיב להם, אל תאמין להם. בני אהובי, כי מליבי לא נעקרת, לעולם אתה לי ילד חן בן שעשועים. נכון שאני אוהב את הצדק, אבל למעלה מזו אני אוהב את הרחמים. דע בני אהובי, כי מליבי לא נעקרת, לעולם אתה לי ילד חן בן שעשועים. נכון שאני אוהב את הצדק, אבל למעלה מזו אני אוהב את הרחמים, את הרחמים. תודה רבה. אך רבנו רבנו, איזה מנה חיים וחיים. חיים וחיים. שנה טובה. גם לך שנה טובה, מוצלחת. זה אגב שולי החציל שלך. אוקיי. טוב. בכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמן. וואו. פייר וואו. ברוך השם.